יש פה צלחת עם מים רגילים. מים רגילים לגמרי. זה פלפל. אכלתם פעם פלפל? אף פעם אני לא אף פעם לא אכלתם פלפל? אילונה, איך הם לא אכלו פלפל כזה? אנחנו לוקחים טיפה סבון. עוד פעם. עוד פעם, טיפה סבון. טיפה. ומסתכלים מה קורה מה קורה בצלחת. יואו. איזה יופי. כן, אבל ראיתם איך כל הפלפל, כמעט כל הפלפל, זז לצדדים, ברח פשוט? כן. כי פלפל לא יש סבון. באמת? סתם. זה קורה כי הסבון דוחה את המים, והמים כשהם בורחים הם לוקחים איתם את הפלפל. אז רק קצת פלפל. אני גורס פלפל. אבל הפעם אנחנו עושים את זה. אבל הפעם אתם עושים את זה. בסדר, כמו שחשבתי. אני משפשף את השערות שלי עם מסריק פלסטיק, וכשאני אקרב את זה למים, המסרק דוחה את המים. אתם תראו. בוא בקסם השני. תסתכלו. וזה? אתם רואים איך אני מזיז את המים? תסתכל מהצד. אתה רואה? טיפה. יש לך הרבה שערות. מים תופסים צריך את... פשוט לשפשף. זה פשוט... זה תופס את ה... השערות תופסות את המים, ואז... תעשי מהר. אני עושה ככה. ותנסי עכשיו לקרב, אבל אל תיגעי במים. הנה... יואו.